וזאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. כל המגפות בעולם תלויים בחג הסוכות. וזאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. עם פסח לא יחגגו, לא נורא. עם שבועות לא נורא. אבל חג הסוכות, אומר הקדוש ברוך הוא, מי שלא יחוג את חג הסוכות לא ישרוד. כל המגפות תלויות בחג הסוכות. גם כתוב בגמרא מסכת עבודה זרה, יבואו הגויים לקדוש ברוך הוא, יגידו לו, ריבונו של עולם, למה לא כפית עלינו הר כגיגית? למה על היהודים איימת? אם אתם מקבלים את התורה מוטב, אם לא פה תהיה קבורתכם, למה עלינו לא איימת? רק שאלת אותנו, אתם רוצים תורה? אמרנו לך, לא, היית צריך להיים עלינו. למה עליהם איימת, עלינו לא איימת? למה לא כפית עלינו הר כגיגית? והקדוש ברוך הוא יגיד להם, אני אתן לכם מצווה שהיא ראש של כל המצוות, תן לנו מראש ונעשנה. מצוות סוכה, מצווה קלה יש לי בעולמים, סוכה שמה. לכו תעשו סוכה, אם עשתם סוכה, אתם מקבלים שכר כמו כל עם היהודי. כל השעות שהם עברו, הרדיפות שהם עברו, אינקוויזיציות שהם עברו, אתם תקבלו אותו שכר. אתם הייתם בשוודיה, בשוויץ, ישבתם, אכלתם, שתיתם, רק תקיימו סוכה, תקבלו כל מה שהעם היהודי מקבל. רק סוכה תקיימו. הסלקציה, מי יישאר, מי יישאר בתיקון העולם על חוץ שעדיין זה רק מצוות סוכה. למה? יש בסוכה. אומר רבנו הרמב״ם, רבי משה בן נחמן, אומר רבנו הרמב״ם הקדוש, למען ידעו דורותיכם, כי בסוכות הושבתי, שידעו ויזכרו שהיו במדבר, לא באו לבית, ועיר מושב לא מצאו 40 שנה, ובכל זאת השם היה עמם, ולא חסרו דבר. חג הסוכה צריכה להביא את הדעת, שגם אם אין לי כלום בחיים, אני נמצא במדבר, בלי בית, בלי מימייה, בלי אוכל, בלי מחסה, בלי מעיל, בלי תנור חימום, בלי מסגן, בלי כלום, מצרכים אלמנטריים, כלום אין לי. אבל השם יתברך איתי, לא יחסר לי כלום. זה השם אלוהיך עמך, לא חסר את הדבר. רק מי שיכול לחוג את חג הסוכות, מי שיודע, גם אם אין לי את המצרכים הכי אלמנטריים. בחורה אומרת, כבוד הרב, מי התחתן איתי? אבא של אמא שלי מושפזת במחלקה נפשית. מחלקה נפשית, כל בחור ישיבה שבא שואל על ההורים של משושפזת במחלת נפש, אף אחד לא רוצה להתקרב לשידוך הזה. מי התחתן איתי? מי התחתן איתי? היא אומרת לי. מה, אני אלך אקח בחור מהפאבים? אני רוצה בחור ישיבה. אני רוצה להעמיד משפחה כשרה, דור ישרים מבורך. מי התחתן איתי? אין לי את האלמנטרי בשידוך. קודם כל שואלים, מי האבא? מי האמא? איך ששואלים, מי האמא אומרת מושפזת במחלקה נפשית? כולם תודה רבה, לא רוצים את השידוך. לא רוצים את השידוך. אין לי את התנאי סף להתחיל שידוך, איך אני אתחתן? בא בחור ואומר, הרופא אמר לו שיש לו מחלת ניוון שרירים ותוך שנתיים הוא צריך להיפטר, אין תרופה. צובבנו בארבע פינות, תרופה לא מצאנו. אומר לו, אל תחפש תרופה כי בכל העולם חיפשו תרופה, אין תרופה. מי ישמור עליי? מי יציל אותי? מי ייתן לי חיים? אין לי מצרך אלמנטרי. אלמנטרי אין לי. בא הקדוש ברוך הוא אומר, אם אתה מקיים חג סוכות, מה זה חג סוכות? אתה יודע שאין לך בית, אין לך מימייה, אין לך אוכל, אין לך כסף. אבל יש לך דבר אחד, איננו אל אדוני אלוהינו, אני מחכה לשם יתברך, לא יחסר לך כלום. לא יחסר לך כלום בחיים, אני אביא לך שידור הכי טוב, כל החברות שלך עוד יקנו בך. אני אביא לך שידור כזה, אומר הקדוש ברוך הוא, לא יודע אם אתה אמיני בי, תשארי שמחה, ותשארי שלווה, תשארי בוטחת בשם, בלי ייאוש, בלי מרמור, בלי עצבות, בלי למה זה קורה לי, למה נולדתי משפחה כזאת, בלי שום שאלה, רק שמחה, כי בוא ישמח ליבנו, כי בשם קודשו בטחנו, נשאר לו שמחה בלב, השם יושיע אותי.
השם יושיע אותי, אני והוא הושיע ענה, אני אעשה את שלי והוא יעשה את שלו, הוא יושיע אותי. מבטיחה לו התורה הקדושה, מי שיסמוך על הקדוש ברוך הוא, חסד יסובבנו, הבוטח באדוני, חסד יסובבנו, איזה חסד יסובב אותך, איזה מתנות על טבעיות אני אתן לך. זאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. מי ימות במגפה? מי מת במגפה? מי שחושב שהתרופה שבאוניברסיטת הווארד תציל אותו. מי שחושב שהמסכה תעזור לו לא להיות חולה. מי ששוכח ששקר הסוס לתשועה. יסוס, אבל זה שקר. זה שקר, אבל הסוס לוקח אותי למלחמה. בזכות הסוס אני נכנס למלחמה, זה שקר, זה מצגת. זה בלוף. מי ששוכח את זה ימות במגפה, אומר הקדוש ברוך הוא. זאת המגפה אשר יגוף השם את כל העמים אשר לא יעלו לחוג את חג הסוכות. מי ששוכח שאני הפטרון שלו בשמיים. גיבור לא ינצל ברב כוח. שקר הסוס לתשועה. אין המלך נושע ברב חיל. לא משנה כמה חיילים יהיו לך, זה לא יושיע אותך. לא משנה כמה מדענים יעבדו על התרופה, זה לא יושיע אותך. זה לא יושיע אתכם, אומר השם. ייגמר המגפה, זאת תבוא מגפה פי שבע יותר קשה. מי שהולך עם מסכה ככה, אטומה עד האף למעלה, והוא לא יתחזק בברכת המזון, המסכה היא קטגור עליו. ותראה, ריבונו של עולם, את האמצעים הגשמיים, הוא נשמר, הוא מחזק, אבל את האמצעים הרוחניים הוא לא מחזק. אז מה הוא מאמין? שהאמצעים הגשמיים יצילו אותו. אוי ואבוי לו שזה נפח סנגורו קטגורו, אוי ואבוי לו. כל חג הסוכות בא ללמד אותך שאתה לא צריך בית להיות במדבר. אתה לא צריך קירות, אתה לא צריך שום דבר מהטבע, אתה צריך רק את השם. אתה צריך רק את השם. קווה אל אדוני, מחזק ויאמץ ניבך וקווה אל אדוני. מי שיסמוך רק על השם, ריבונו, רק אתה תציל אותי, ריבונו. שום דבר לא יציל אותי, שטויות הכל. כל הטבע הוא שקר, הוא מצגת שווא. חריצות שקר, כותב הרמח"ל. שקר, זה שקר. עושים אותה, אבל זה שקר, זה בלוף. זה בלוף. אין הנחש ממית. החטא ממית. בזמן שמשעבדים ליבם לאביהם שבשמיים מיד מתרפאים. מי שמרים את הראש אומר השם הכל אתה בחיים. אתה זה שלקחת לי את הכסף, אתה זה שעשת את אשתי רעה ריבונו של עולם, אתה זה שהבן שלי מורד בי, אתה זה, הכל אתה השם, הכל ריבונו של עולם זה אתה. מי שיודע שהכל זה הקדוש ברוך הוא, הכל זה השם יתברך. מי שיודע את זה, הקדוש ברוך הוא יתברך שמו יושיע אותו. הקדוש ברוך הוא יציל אותו. אני אהיה לו למחסה בעולם הזה. כל התולה ביטחונו במי שאמר והיה עולם. לכם ירד אפיקורסיות לעולם. אפיקורסיות, למי ירד אפיקורסיות? לנו לדתיים, לדתיים. נחמן אברסלב אומר, יגיעו דורות שאפיקורסיות עד שנראה יהודי כאשר נגיד, וואי, הוא מאמין בשם? וואי, הוא מקשר, הוא מאמין בשם? לא, הוא לא נורמלי בטח. מה, הוא מאמין בשם? שרק השם. הוא רופא, והוא מרפא, והוא צופה, והוא עזרה בידו. בתשען ואירה, לי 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 ועם רוחי גבייתי. אדוני לי ולא אירה במקדשו תתם תגן נפשי ללילי לילה משיחנו ננננם לחמרה ללללה ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמה נורא לילי לילה ואז נשיר בבית קודשי אמן אמן שמה נורא לי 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 לי
אפיקורסיות ירדה לעולם. מי שחושב שההשתדלות תעזור לו הוא אפיקורוס. ההשתדלות אינה מועלת, היא מוכרחת מסיעת ישרים. זה לא עוזר כלום. אבל היא מוכרחת, עושים אותה. אבל יודעים שזה לא עוזר כלום, זה שטויות, זה שטויות. זה שטויות והבלים. יחסים אליה בקרירות, בקרירות, בקרירות. אומר רבנו הרמח"ל, אדם שיש לו תקווה אל השם, השם יושיע אותי. גם אף עורך דין לא רוצה לייצג אותו. בא לי בן אדם, עשה איזו עבירה פלילית, אף עורך דין לא רוצה לייצג אותו. אומר לו, זה הפסד בטוח במשפט. אם שופט יוציא אותך זכאי, יכניסו את השופט לכלא. אני לא רוצה לייצג אותך. כל עורך דין אומר לו, אף אחד לא מייצג אותך. אין, אף אחד לא רוצה לייצג אותו. אומר לי, הרב, מה יהיה? מה יהיה? אף אחד בעולם, אתה לא צריך אף אחד בעולם. אתה לא צריך את אף אחד. למען ידעו דורותיכם שיזכרו שהיו במדבר ולא היה להם בית, עיר מושב לא מצאו. והשם יתברך היה עימם ולא חסרו דבר. אתה צריך רק את השם. רק את השם. רק תחזק את עצמך בביטחון, שמה שהשם עושה לטובה עושה. אני צריך לשאת 10 שנים בכלא, זה הכי טוב לי. זה התיקון של הנשמה שלי. הכי טוב לי. השם לא יעשה לי משהו. השם עושה לי רק טוב. רק טוב. איזה טוב השם, איזה טוב השם, איזה טוב, איזה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב השם, כמה טוב. אוי, תודה רבה לך, השם יתברך, שאף אחד לא רוצה לייצג אותי. תודה רבה לך. השם יתברך, שאף עורך דין לא מייצג אותי. זהו זה. אומר רבנו הרמח"ל, אדם שיש לו מקווה אל השם, אדם שמקווה אל הקדוש ברוך הוא, השם יביא פתרון. אחד אצלנו אשתו אמרה לו, בחיים אני לא אהב אותך. ישבו אצלי בשלום בית, אמרה לו, אני עושה איתך שלום בית, רק בשביל הילדים, בחיים אותך אני לא אוהב. לא יעזור כלום בעולם. אני חי איתך בשביל הדפים, בשביל הניירות, זהו. אני אותך לא אוהב בחיים שלי, כך היא אמרה לו. מה יהיה כבוד הרב, נתגרש? חס ושלום, קווה לשם. היום היא ככה, מחר כמו מזג האוויר תתהפך, היא תאהב אותך יותר מכל העולם. תבח שמו השם, יפלא מאדוני דבר. פלא מהשם דבר, יש השם. אבל היא אומרת, היא שונאת אותי. היום היא אומרת, מחר הקדוש ברוך הוא ישנה אותי. ברצות השם דרכי איש. גם אויבי ביתו ישלימו איתו. האויבים שלך יהיו אוהבים אותך. ישלימו איתך. לא מתייאש! בא רופא, תשמע, אין מה לעשות, אתה תהיה עם כאבים כל החיים שלך. אתה צריך לקחת כדורים נגד כאבים כל החיים. אין לזה פתרון. העצב שלך מת, אתה תחלה, אתה תהיה לך כאבים, כל החיים כולם לך כאבים. לא מתייאש. מה עזב את האבא לזה? מה מבין הרופא הזה? שש בעולם. יש הקדוש ברוך הוא, עינינו לאדוני אלוהינו עד שיחוננו. לפני לשם, הוא יחון אותי, הוא ייתן לי חנינה. איך אומר החיים הקדוש? צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו. איך צדיק וחסיד? זה לא הולך יחד. צדיק זה צדק, חסיד זה לפנים משורת הדין. אומר בתחילה, השם גוזר עליך לפי הצדק, מה מגיע לך? אבל אחר כך, כשהוא בא לך את העונש, הוא מתחסד איתך, רואה אותך מתחנן, בוכה לשם. איך אנחנו אומרים בהלל כל בוקר? אהבתי כי ישמע אדוני קולי תחנוני, מתי אני אהובה לפניך? כשאני מתחננת אליך, כך אומר, אמר רבא, מה היא דכתיב? אהבתי כי ישמע השם את קולי תחנוני. מתי אני אהובה לפניך? מתי אני, עם ישראל נהיים אהובים לפני הקדוש ברוך הוא? כשיהודי עומד מתחנן לשם, השם לא מגיע לי, תרחם עליי, לא מגיע לי השם, אני רע מסורע, אבל תרחם עליי, אתה והרחמים. אתה כולך רחמנות השם, אל מלא רחמים, אתה כולך, אתה יושב על כיסא רחמים, כולך רחמנות השם, כולך. לא מגיע לי כלום השם, מגיע לי להיות בעלין, במעון נכי מגיע לי להיות. רק בזכותך את הרחמנות שלך עלי השם. רחמך הרבים, רק על רחמך הרבים. אנא בקורנו לכל שבענו, אדוני שמעם. אנא בחוננו, בכל עוניינו, אדוני סלחה, דברים לקחתי.
וחד בו יוחם תסל אדוני ענה בקורנו. בשמו השם קוראים לו, קוראים לשם. ויצעקו אל האלוהים בחוזקה וינחם השם. צועק אל השם מהלב שלו. בונו שעולם צעק אל השם. אומר רבנו רמחל, אדם שכל החיים שלו קיבל לשם, אפילו גזרו עליו גיהנום, יזבו בית דין של מעלה, אמרו צריך את גיהנום, נכנס הקדוש ברוך הוא מוציא אותו משם. כך אומר רמחל, למה אתה כל החיים חיכית לי? לא אכזבתי אותך, אני לא אכזב אותך גם עכשיו. יהודי שנשבר בחיים שלו, אומר יאללה עזוב, אין סיכוי לשלום בית הזה, יאללה עזוב, אין מה לעשות עם הילד הזה, נזרוק אותו מהבית, יאללה עזוב, אין מה לעשות עם המנהל הזה בעבודה, אני עוזב עבודה, יאללה עזוב, השותף שלי הזה, אני נפרד ממנו, מתייאש! לא חיכה לשם! נפשנו חיכתה לאדוני, תחכה, השם יושיע אותך, לא רוצה לחכות, שנו חיכתה, השם קדוש זה נחל, נחל, נחל נובע, מקור, מקור, מה די, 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 נחל. ישראל לא נפקים מן בגלות האלה בניגונה, לא תשאירו, תשארו כל החיים בגלות. אתם רוצים לצאת מהגלות? תשאירו. נחל, נחל נובע, מקור, מקור, חוכמה, לי, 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 נחל, נחל. היה מקור מקור חוכמה, היה היה נחל נחל נובע, מקור מקור חוכמה, לי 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 נחל נחל נובע, היה מקור מקור. חכה לשם, תחכה, השם יושיע אותך, למה אתה מתייאש? שנו חיכתה לאדוני, חכה כמו שמחכה לאוטובוס, בטוח יבוא אוטובוס, עוד רבע שעה יבוא אוטובוס, אין דבר כזה. אדם חכה, השם אתה תושיע אותי, אין דבר כזה, אבל הרופא אמר אין תשועה. השטחנית אמרה, אף אחד לא ייקח אותך. מה אכפת לי מהם? יש השם. יש השם בעולם. יש לקדוש ברוך הוא חנינות. חנינות! חוננו, אדוני, חוננו! יש לו חנינה השם. חכה לשם, אני אמתן לו. אדם לא רוצה לחכות. מתייאש, מי שיתייאש בעולם הזה, השם לא יושיע אותו בעולם הבא. אבל אומר הרמח"ל הקדוש, אומר רבנו הרמח"ל, המקווה אל השם בחייו, תמיד הוא קיווה לשם, לא, אף פעם לא יתייאש. אמרו לו, תדע לך, אתה לא הלך דירה לעולם, אתה חשבון מוגבל, זהו, עשו לך כונס נכסים, אתה בחיים יותר לא תקנה דירה. תבלבלים, אתה מוכר לי דירה יותר, הכי יפה במדינה פה יהיה לי. ארבע כיווני אוויר יהיה לי, לא מתייאש. זאת אומרת, לא יחיה לך, אין לך שקל, שקל בקיץ עליך. יהיה לי. יהיה לי דירה הכי יפה, לכי תקני רעיתים, לכי תקני, עד פחד יהיה. המקווה לשם בחייו, אומר הרמח"ל. יודעים מי זה היה הרמח"ל? הגאון מבין, אמר, אם הוא היה חי בדורית, כתרת השם, את הספר שלו מזה שרים, אם הייתי הולך מווילנה עד פדובה באיטליה ברגל, עם בגדי יום טוב, להגיד לו תודה רבה לך על הספר שלך. הגאון מבין, אמר, אם היה בדורי הרמח"ל, הייתי הולך שתי יבשות ברגל רק להגיד לו תודה רבה על הספר. אומר רבנו הרמח"ל, המקווה אל השם, אפילו נכנס לגיהנום יוצא ממנו. אפילו נכנס לגיהנום, פסקו לו בשמיים, הוא רשע, מגיע לו גיהנום. הכניסו אותו לגיהנום, אבל כל החיים הוא חיכה לשם, גם בגיהנום השם לא מאכזב אותו. נכנס לגיהנום נגד בית הדין שלו השם, תופס אותו מציצית ראשו, מוציא אותו. למה אתה כל החיים חיכית לי? אתה כל החיים שמחת עליי. כי לא יבושו כל החוסים בך, כי דורשיך לא ייכשלו, ולא תחלים לנצח כל החוסים בך. אז אומר רבנו רמח"ל, המקווה אל השם, אפילו נכנס בגיהנום יוצא ממנו, שנאמר, וקובע השם יחליפו כוח, יעלו ברקד נשרים, ויוד כבב כמהיר עליו, וכמה מלאכים עליונים מעלים את זה המקווה, ומסלקים אותו מן הגיהנום למעלה, ותקוותו היא טהרתו. אומר רבנו הרמח"ל, אדם שחינך את עצמו לא להתייאש, לא להתייאש, לא מתייאש, אשתו ברחה מהבית, אבא שלה מדבר איתו באיומים, תן לגט, אנחנו נראה לך מה זה, נפרסם אותך באינטרנט. אשתי תאהב אותי ואנחנו נחיה בשלום, ולא מפחד, לא מתייאש. בוטח בשם, השם יתברך יסדר את הכל, השם מנקה אותי קצת מהעוונות שלי והוא יסדר את הכל, השם הוא טוב, השם הוא טוב,
הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא דמו חסדך, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם קיווינו ללילה, אלי הטוב הטוב הטוב, כי לא חלו רחמך והמרחם, כי לא דמו, כי מעולם, כי מעולם, כי מעולם קיווינו לך. אתה מקווה לשם? אתה מקווה לשם? אני תמיד יהיה איתך טוב. אפילו נכנס לגיהנום. לא אברהם אבינו יכל לעזור לו. לא יצחק אבינו. לא הרבנים שלו. לא הצדיקים בגן עדן. אף אחד לא יכל לעזור לו. שמו אותו בגיהנום. אבל כל החיים שלו חינך את עצמו לא להתייאש. אני מחכה לשם. השם יעשה פה נס. השם יעשה לי נס. השם יביא לי תשועה נגד הרופאים, נגד הסוציולוגים, נגד המשכיני שלום בית, נגד היועצים, נגד כולם. השם יעשה לי פה נס. אדם שכל החיים שלו חיכה להשם והאמין שהשם יושיע אותו, אפילו ייכנס לגיהנום, נכנס הקדוש ברוך הוא מוציא אותו. רק על זה שווה לקוות לשם. רק על זה שווה יותר לקוות תמיד להשם, לא להתייאש. רבנו שק בקול גדול, אשום ירוש, אשום ירוש, בעולם גלל. רבנו שק בקול גדול, אשום ירוש, אשום ירוש, בעולם גלל. מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות בשמחה. היי מצווה גדולה להיות בשמחה, להיות שמחה תמיד. לא התייאשי מכלום, תמיד חיוך על הפנים, תמיד עידוד. אבל תשמע, תראה מה המשטרה אומרת עליך, תראה מה כתבו עליך, תראה מה מדברים עליך. השם יעשה נס, כולם ישכחו את הכל. איך? אני לא יודע, אקבל השם. יש השם בעולם, יש קוסם. עושה פלא! נורא תהילות עושה פלא! הוא עושה קוסמויות! קוסמויות! ראיתם פעם קוסם? אני ראיתי קוסם, זה בא לתלמוד תורה שלנו, זה איך קוראים לו לוזיני מרמות. מה אני אגיד לכם? לא האמנתי שיש דבר כזה בעולם. הוא לוקח ככה שעון זהב, שם אותו תחת מפחד, לוקח פטיש, רח! הוא התרסק השעון, יוצא נקי חדש, איך יכול להיות? אני רואה פטיש אמיתי! פטיש אמיתי! איך יכול? קוסמויות! קוסמויות! לקדוש ברוך הוא יש קוסמויות. נורא תהילות עושה פלא. השם עושה פלאות. פלאות. פלא פלאות כל נורותם רובי רבבות הם מציבותם דרך נעימות כל אורחותם אור המאורות הם מציבותם שיכן ושם הרמים לחדר הגלם ברוך אתם יודעים למה אתם ככה אתם לא שרים, לא שמחים, למה אתם שומעים הרבה חדשות. אתם שומעים הרבה חדשות, אתם. אצלי בכנסת כולם שרים, כולם שמחים, לא שומעים חדשות. מי שלא שומע חדשות, המחשפים האלה מהחדשות, כולם מחשפים שם, מכחישים פמליה של מעלה. מה זה מחשף? אין אלוהים! אין הקדוש ברוך הוא! יש גוף פרופסורים! הם ירפאו אותנו! המסיחות ירפאו אותנו, הכוחי ועוצם ידי ירפא אותנו. זה מחשפים, כולם מחשפים. גם אם רב ישמע אותם, יהיה מחשף, מה אתם חושבים? גם רב הכי גדול בעולם ישמע את החדשות, נהיה מחשף. כי דרך בריאתו של אדם להיות נמשך בדעותיו ומעשיו אחר רעיו וחבריו. מי ששומע את החדשות נהיה כמוהם, דבר כמוהם. כמוהם דבר. רק המסיכה הבד הזה יציל אותנו. זה יציל אותך, טמבל! זה יציל אותך, זה!
קדוש ברוך הוא התברך שמו, מלך העולם, אני עמית, אני החיי, אני מחצתי, אני הרפא, אין מידי מציל, שום דבר בעולם לא יציל אותך ממני. אין דבר בעולם שיציל אותך ממני, אומר הקדוש ברוך הוא. אז ממני אתה בורח, אותי אתה עוזב, אומר השם. כל הצרה הזאת למה שמביא, שנתפלל יותר, נאמין בשם יותר, מעניינו יותר כופרים, פחות מתפללים. שם ישמור, לא על המגפה הזאת אני דואג, על המגפה שתבוא אחריה. כן, אמרתי, השמירה צריכה להיות, אבל אם האדם לא מתחזק בברכת מזון, הוא מגיע לתפילה מאוחר והוא הולך עם מסכה, המסכה הזאת תטבע אותו בשמיים. תראה, לגוף שלו, על העצה של גמזו הוא שומע, אבל העצה של השולחן ערוך הוא לא שומע. זה הפחד הגדול. שאם אתה הולך עם המסכה ונכנס לבית כנסת ברוך שאמר... והבן איש חי כותב, שאתה נכנס אחרי הקדיש הראשון, הקדוש ברוך הוא כועס עליו. כל מי שרגיל לבוא ולא בא, הקדוש ברוך הוא מתמלא עליו עברה, למה הוא לא הגיע לפני הקדיש? מדוע באתי ואין איש? אם אתה מברך ברכת מזון בחטב, אם אתה עדיין שונא אנשים בלב ולא מקיים לו, תשנא את אחיך. איזה קטרוג המסכה הזאת עושה עליך. כן, היה לדוחות, כן, אתה צודק. בסדר, זה השתדלות, עושים. אבל לא, מאמינים בזה שטויות. זהו זה, העיקר בלב. בלב, העיקר בלב. רחמנא ליבא בעי. הלב שלנו מה אומר? זה שטויות. זה שטויות והבלים. התרופות זה שטויות והבלים. הרופאים זה שטויות והבלים. הבל הבלים. השנה מתו אנשים פחות משנה שעברה. למה הולכים פחות לרופאים? השנה אנשים מתו בתקופה של הקיץ, הם מודים בזה, פחות מהשנה שעברה. עם הקורונה, עם מגפה מתו פחות. רבי נחמן אומר, כל פעם שהרופאים בשביטה, אנשים מתים פחות. ככה אומר רבי נחמן, דוקטורט. כל פעם שהם בשביטה, אנשים מתים פחות. למה? אדם מאמין, יש לי לסמוך רק על השם, רק על השם. רק השם ישיע אותי, רק השם. מה זה? מה? לא נמשיך. אה? לא נמשיך. כן, רק השם, רק השם. אז אדם שמקווה לשם לא מתייאש. הקדוש ברוך הוא ייכנס לגיהנום ויוציא אותו. אתם יודעים מה כתוב פה? מה כתוב פה? איך אדם צריך לנך את עצמו כל אחים לא להיכנס לייאוש? לא ייכנס למרמור חס ושלום. לא משנה מה קרה. לא משנה מה נהיה. ואומר, אומר רבי יוסף אלבו, התקווה אל השם יתברך היא יותר מעולה מכל התהילות. כמה הקדוש ברוך הוא שמח שאנחנו שרים לו, משבחים אותו. אברכה את אדוני תמיד, הגדלה שמך לעולם ועד. בוחר בשירי זמרה, שירו לו, זמרו לו, כמה השם נהנה מהתהילות. תדע לך, השיר הכי גדול שאתה יכול לתת לקדוש ברוך הוא שאתה לא מתייאש בחיים. השם יושיע אותי. השם יעשה לי ישועה. השם יוציא אותי מהצרה שלי. השם יביא לי שמחה. השם ידבח ירים אותי מעלה מעלה. אומר רבי יוסף אלבו בספר העיקרים, כי התקווה אל השם יתברך היא יותר מעולה מכל התהילות. שישבח אדם לשם. בעזה אומר דוד המלך בתהילים, ואני תמיד אייחל אליך, הוספתי על כל תהילתך. דוד המלך אף פעם לא נשבר. איך הוא כותב מזמור בתהילים קוף מבית? משכיל לדוד, ביותו במערת תפילה. קולי לשם עזק, קולי לשם מתחנן. הבית ימין הוא ראה, אין לי מכיר, אבד מנוס ממני. אין לי מכיר, אומר רש"י, מצף שאני מסתכל, אף אחד לא מרחם עליי. שאול רודף אחריו עם כל הצבא הישראלי, השב"כ, המוסד, הביון, כולם אחריו. אומר, אני מסתכל צד ימין, אף אחד לא מרחם עליי, צד שמאל, אף אחד לא מרחם עליי. הבית ימין הוא אין לי מכיר, עבד מנוס. ואני, אל רינתי, תשמע השם. אני אשיר לך, ריבון. אני יודע שאתה תושיע אותי. אני יודע שאתה תושיע אותי, השם. אני לא מתייאש. לא מתייאש, ריבונו של עולם. כמו חיל לוודא שתשבע נפשי, וסבתי רננות יעלל פי. רק להשיר לך, השם. אני רק אשבח אותך. למה אני יודע שאתה תושיע אותי? אני יודע שאתה תביא לי נס. אני יודע שאתה תוציא אותי מכל הצרה הזאת. לא התייאש אף פעם דוד. אז אומר רבי יוסף אלבו, שאדם יש לו תקווה אל השם, שאדם יקווה אל השם, יותר מכל התהילות. כי התקווה אל השם יתברך, הוא דבר יותר מעולה מכל התהילות.
שישבח האדם לשם. ועל זה אמר השורר, ואני תמיד אייחל אל השם, הוספתי על כל תהילתך. די, נמאסתי מהאישה הזאת, זה כפירה. השם ישנה אותה, הוא ישנה אותי שאני אקבל אותה. ישנה אותי אותה, השם. די, נמאסתי מהשותף הזה. מה, זה כפירה. השם יתברך יעשנה את המצב. השם יתברך יעשה לי נס. לא מתייאש. לא אומר נמאס לי, כל פעם שיהודי אומר נמאס לי, הוא אומר השם, אני לא אוהב אותך. כל פעם שאתה מוצא מילה נמאס לי עם הילדים, נמאס לי עם השכנים, נמאס... כל פעם שאתה מוצא מילה נמאס לי, אתה אומר השם, אני לא מקבל אותך. לא מסכים מה שאתה עושה השם. כי מי עושה לך את מי שעושה לך? השם עושה לך. הוא אמר, ויהי. השם עושה לכל המעשים כולם. אז אתה אומר, נמאס לי, מה אתה אומר לשם? לא רוצה אותך, השם. נמאסת עלי, השם. כפירה. אבל השם, דן אותנו שוגגים, שוגגים. שוגגים, דן אותנו. ברך שמך, השם, תמיד נקווה אליך. תמיד נצפה אליך. תמיד נחכה אליך. אף פעם לא נתייאש, השם, מה שלא תעשה לנו. שום דבר לא. בוטח באדוני יסוגה, ואני מבטיח לך, אם אתה לא תתייאש, אני אושיע אותך בסוף. אני מבטיח לך, אומר השם. אני אעשה לך כזאת ישועה. ראו כל עמי הארץ ישועת אלוהינו. כולם עוד יראו איזה ישועה אני אעשה לך. רק תהיה סבלני. רק תאמין בי. רק את תתייאש. את תשבר. וזה אומר רבנו חתם סופר נפשי לאדוני. מי שאומרים לבוקר? יש אדום לא תשמור, יגיע הזריחה, אתה יכול ללכת לבית. הוא בטוח שיגיע הזריחה, נכון? הוא לא אומר, גולי השמש מחר לא תעלה, אני לא יכול לעזוב את השמירה. בטוח שהשמש תבוא. אדם שמחכה לשם צריך להיות בטוח יותר מהבוקר. נפשי לאדוני משומרים לבוקר. כמו שהשומר שמחכה לבוקר, בטוח שיחליפו אותו, כי בטוח יבוא השמש. אמרו לו, יבוא השמש, לך לבית. האדם שמחכה לשם צריך להיות בטוח שהשם ישיע אותו. בטוח השם ישיע אותו. אין דבר כזה. אם הוא לא הושיע אותו, הוא לא בטח בלב שלם. הוא היה דואג, הוא היה עם חרדות, הוא היה עם פחדים. אם היית לא היית דואג, היית בלב שלם עם השם, הייתי מושיע אותך. מכל צרה, מכל מחלה אני הושיע אותך. מדרגה, אמן. אה? מה זה מדרגה? זה יהודי! זה יהודי! זה יהודי! זה הפרופיל של יהודי, מאמין בשם, השם ישיע אותי, אני בן שלו, בעבור אבותינו שבטחו בך ותלמדנו חוקי חיים. למה נתת לנו תורה? רק בשביל הביטחון. בשביל מה נתת לי תורה, השם? בשביל מה? שאני אהיה עם גאון? נהיה מלא שכל? יש באוניברסיטות מלאים שכל יותר מהרבנים. בשביל מה נתת לי תורה? תלמדנו חוקי חיים בעבור אבותינו שבטחו בך. של הביטחון. אומר הגאון מבין, עיקר נתינת התורה בשביל הביטחון. שנאמר ויקם עדות ביעקב, ותורה שם בישראל בעבור ישימו באלוהים כסלם ובאל מושיעם צורם. תשים בקדוש ברוך הוא את הביטחון שלך, אל תתייאש. פתוח בשם. מה זה הביטחון בשם? לא מתייאש, משמח. עם הצרה שמח. אם הצרה שמח, למה תבוא הישועה? הישועה תבוא. לכן אומר החתם סופר, נפשי לאדוני, מי שומרים לבוקר, לפי ששומרי החומות בלילה, נחלקים למשמרות, יש שומר עד קריאת הגבר, ויש שומר עד הבוקר. והשומר עד קריאת הגבר מצפה לקריאת הגבר על הספק, אולי התרנגול לא יקרא הבוקר. אבל השומרים לבוקר מצפים לבוקר בביטחון גדול, כי מחויב להיות בוקר. ולזה תעלה ביטחוננו בשם בשומרים לבוקר, שהוא מחויב, מחויב שאני אושיע אותך. אין אחד בעולם שבטח בשם והשם לא אושיע אותו. אין אחד בעולם. אבל מה זה הביטחון בשם? שלוות ליבו, מנוחת נפשו, שמחת הלב, רוגע, הסתדרו העניינים. לא יודע איך הסתדרו. לא נכנס למתח, לא לבעלות, לא לכללות, לא למריבות. הסתדר, הכל הסתדר.
הכל יסתדר. אני אתחזק רבותיי בחג הסוכות, בביטחון בשם. תאמין בקדוש ברוך הוא. בעיקר הביטחון הוא בעת הצרה. בעת הבעיה. לא בימי שלווה. מי האיש אשר הלך השחים? בחושך, יפתח בשם השם. ישעין באלוהיו. בטל את כל העולם הגשמי הזה. כל הבל, שטויות. רופאים, שטויות, אוניברסיטאות. כל שטויות והבלים, שקר וכזב. שקר ותרמית, מרמים את כל העולם. אתה אומר את זה כל בוקר בתפילה. שקר הסוס לתשועה. יש סוס, אבל זה שקר. זה שקר. הלוואי יעלה פעם מישהו לרדיו יגיד להם, אתם כולכם שקר. שקר הסוס לתשועה אתם. אתם מייצרים סוסים דמיוניים לאנשים. כאילו אין להם ישועה, הנה עוד מה באה תרופה, הנה עוד מעט יש תרופה. שקר! שום תרופה לא תעזור. שקר הסוס לתשועה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.